כן, בבקשה. אינדי, תשתף אותנו קצת בסיפור. תחושה נפלאה. בסה, אני מרגיש שהחזרנו, אני מוכן את החברים, את המשפחה, את הקהל. זה נקודה, אנחנו צריכים להביא יוני בין נקודה מאוד חשובה לנבחרת, אנחנו צריכים להביא בין אותה המון שנים, אנחנו גם נמשיך להביא אותה בעתיד, אני מאמין. ולא הבאנו אותה, זה קשה, לא שחק נגיד טוב, נתנו הכל, שהרגע שחשוב לי וליוני, נתנו הכל, ישבנו שם הכל במדרש, את הלב, נתנו, אני חושב, כל מי שבא כאן הכרטיס, אני חושב שהיה לו ואלי לכרטיס, והוא ראה את אחד הצמדים, אחד השחקני זוגות הכי טובים בעולם, בהיסטוריה של הטניס, נסטון, אני חושב שבאמת, בניסיון, ואת אחד השחקנים הטובים שיהיו בעתיד, אני חושב שטוב ספסיל, חייב לתת את הקרדיט על הסוף שבוע הזה בינתיים, אני מקווה שמחר הוא יתעלף או משהו, יקרה לו למה, באמת, לעמוד מול הקהל הזה, מול שחקנים ברמה כמו דודי, וכמוני וכמוני שאנחנו שחקני דייביס, לא סתם שחקנים טובים, אבל שחקני דייביס טובים. זה קשה מאוד, נגיע לו קרדיט. וזהו, ניקח את האכזבה הזאת יום, יומיים, שלושה, אפילו לא ניקח אותה, רק את הלילה, כי מחר אנחנו רוצים לעבוד וניתן את הכל בספסל ונצח למפגש הזה. אני באמת פעמים שאנחנו יכולים לנצח את המפגש הזה מחר. ועוד עוד דקה אני ארחיב על זה, אבל כרגע אנחנו עם הראש קדימה, אני ויוני, מאוכזבים, אבל יש לנו עוד קריירה ארוכה לפנינו, הרבה די מיסים, ואנחנו נותנים פה תצוגות טובות בקהל, נמשיך ללכת. כן, שאלות? שאלות, תודה. ביי. לשניכם, חזרתם לשחק השנה בתור צמד קבוע, היו לכם שתי זכיות באיצ'בורג ווינסטון סיילה ממש לאחרונה. לאן אתם מתקדמים פה? מה היעדים? מה החזור שלכם עד סוף השנה לסדר? היעדים זה היעדים שכולם עושים, כולם ממשיכים הלאה לאסיה, עוד שבועיים אנחנו מתחילים בתמונה בנקוק, שם עושים את כל הטור של אסיה, בנקוק, טוקיו, שנגחאי. אחרי זה את האינדורים של החורף של אירופה. יש לנו עוד שישה, שבעה תחרויות עד סוף שנה, אז ככה שיש לנו עדיין למה לצפות. שוב, סך הכל אנחנו בכושר מצוין, אני חושב, כל החצי שנה האחרונה עשינו טניס מצוין בקו עלייה כל הזמן. עם האכזבה של היום צריך עדיין להסתכל על כמה דברים טובים ועל האנרגיות והכל, ואסור אף פעם להוריד את הראש, זה הדבר. ברגעים כאלה זה הדבר היחיד שאתה רואה אור בקצה המנהרה וזה שאתה יכול להסתכל קדימה ויש לך עוד הרבה מה לתת עוד גם השנה. זה לא איזה אולימפיאדה שנגמר לך הקריירה שם או העונה. שוב, אנחנו אין הרבה זמן להיות בדאון, מחר צריך לקום בבוקר עם הראש למעלה ולהורדה דודי שאנחנו מאמינים בו ובכל הנבחרת. ובסופו של יום אנחנו צריכים להביא 3 נקודות, לא משנה מי יביא אותם. לצערי לא הבאנו אותם היום, אבל... יש עדיין עוד 2 מחר. הייתה הרגשה שבמשחקון האחרון הקהל היה חם בטירוף, שלא ראית אותו הרבה זמן ככה, בניגוד לשאר המשחק, כאילו פתאום כולם קמו והערכנו כבר את השפירה הזאת באוויר. גם אנחנו הערכנו, אבל זה היה מעט מדי, מאוחר מדי הייתי אומר, אם הייתם במיוחד מבחינת ההחזרות, סט וחצי לפחות לא היינו שם בכלל ולא נתנו כמעט לשחק, היה ממש לקחו את הגנים שלהם בקלות. אבל אתה יודע, הם יצאו מזה חבל הזמן, כי אנחנו שם, באמת שחקנו הכי טוב שאנחנו יכולים, היו כמה נקודות מדהימות שם, אבל שוב, צריך לתת לו את הקרדיט שלא קל לגמור את המשחק, זה אולי הגיימר הכי קשה בזה, ואנחנו לא עשינו לו את החיים הקלים, והם דפקו את זה בשתי ידיים, ובבחינה הזאת צריך לתת את הקרדיט. אנחנו רואים שעדיין היינו יכולים לעשות הרבה יותר. השאלה לשלכם, אני ויוני, אני מבין בזה שלא שיחקתם אותו. משהו ספציפי במשחק שלהם הפתיע אתכם, כי ידענו בכל זאת מי זה נסטור, אולי שיתוף פעולה, יכולת של פוסט-פיסיל. אולי הפתיע אותנו, אולי הפתיע גם, כמו שאמרת, פוסט-פיסיל, איך שהוא סיים את המשחק, זה חשבנו שאולי קצת ירדו לה הרגליים שם, אבל הוא הוציא נקודות גדולות, עם סרבים ממש טובים, וכל הכבוד לו. אני מאמין שאנחנו היינו צריכים לקחת את המשחק הזה, אני חושב ש... ספציפי, אני חושב שהאחוזים שהסף שלי היו לא כל כך טובים ועשינו את החיים ממש ממש קשים. באמצע הסט השני נתנו להם 2 לכל היינו 0-40 לא לקחת את הגיים ואז נתנו להם מתנה
גיים פשוט קחו לקריסמס, ומשם הכל השתנה. אני הבאתי קצת את המומנטום בסף שלי, ומשם הם התרחבו על הגל, ואני לא הצלחתי כל כך לעשות לזה. אז זה הטניס, הם עשו את העבודה שלהם, ואנחנו לא עושים את העבודה שלהם. שאלה לאייל, יש משהו שאתה יכול לקחת מהניצחון הגדול של אמיר אתמול ולהשרות אותו באיזשהו קסם על דודי שייתן את אותה תצוגה נגד ראוניץ', דברים ספציפיים, מנטלית, מקצועית, שאתה אומר ככה אמיר עשה את זה, ככה גם אתה יכול? אני יכול לעשות את זה, אני לא חושב שאני צריך לעשות את זה, דודי מבין טניס יותר טוב מכולנו, אולי הוא יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. הצוות הרפואי עבד עליו היום כדי להכין אותו למפגש, אנחנו כולנו נתמוך בו. ואני חושב שדודי יודע שהוא יכול לעבור את ראוניץ' מחר ולתת לנו את האפשרות באמת לתת לאמיר שוב את הבמה כדי שאולי הוא יעלה וינצח את המפגש האחרון. אני גם גאה בשני הבחורים האלה פה שאני יודע שזה קשה ומאכזב אותם כי הם תמיד רוצים לנצח, אחד הזוגות הכי טובים בעולם, משחקים גביע דייוויס, זה הכי חשוב להם והם מאוד רוצים להצליח. אבל אני בטוח שעם האכזבה הם יודעים שהם נתנו את הכל, הם היו על המגרש, הקהל החזיר אותם, הם דחפו אחד את השני. ככה זה בספורט, לפעמים הדברים לא הולכים בדרך שלך וצריך ללמוד מזה ולהתחזק מזה. יש לנו עוד, יש לנו עוד יום ארוך מחר שאנחנו יכולים להפוך את זה, וזה מה שיפה בנבחרת. אנחנו יכולים ביחד לשנות את התוצאה ולצאת פה מנצחים, ואני חושב שזה עדיין אפשרי. כן, בקנדה יש איזשהו יתרון עכשיו. וכמו שאמרת, גם דודי וגם אמיר שיחקו טוב בשלבים גדולים של המשחק, אמיר נתן ניצחון מדהים, דודי נלחם לאורך כל המשחק, זה ייתן לנו המון השראה. פוספיסיל היה הרבה על המגרש, ככה שברגע שדודי עובר את המפגש ומביא אותנו לשתיים לכל, אני חושב שאמיר יכול לעבור גם את פוספיסיל, למרות שהוא הציג טניס מדהים, גם הוא וגם דניאל נסטור היום. אורי. רן, אם אתה צריך להעריך, ראוניץ' יעלה מחר במשחק הרביעי, או שהוא יעשה את החילוף? שאלת לקפטן שלהם, כי פשוט זו שאלה טובה אליו. אני רק יכול להגיד לך שאני מכין את דודי ואמיר למחר, עושים משחקים קשים. מקווה שהקהל יבוא לתמוך, לעזור לנו שוב. היה שכמה פעמים במשחק שממש הם כמעט החזירו אותנו, היה איזה בסט השלישי, בסט בסוף, כאילו, בגיים האחרון. היה קרוב מאוד, ועשינו כל מה שאנחנו יכולים היום, ואנחנו מסתכלים קדימה עם הראש למעלה. אנחנו ראינו במפגש הזה כל כך הרבה שינויי מומנטום, כמו רכבת הרים, איך אתה רואה את זה לצד גם? כי אני ויוני נראו אותו בסט הראשון, ואז אנחנו קצת כאילו. איך אתה רואה את כל השינויים האלה, שינויי מומנטום, הסבר, שזה פשוט קורה? אני איתם על הרכבת, אתה יודע, למרות שצריך לפעמים לנסות להסתכל מהצד, אבל אתה יודע, כשהם רוכבים, אנחנו מרגישים טוב, אנחנו עפים ביחד. וכשדברים הולכים קצת פחות טוב, אז התפקיד שזה לצאת שנייה הציל ולהגיד חבר'ה, הכל בסדר, אנחנו עדיין נראים טוב על המגרש, אתם עדיין אחד הזוגות הכי טובים, והם באמת אחד הזוגות הכי טובים, והם עוד יביאו לנו ניצחונות גדולים. זה קשה לפעמים לעשות את ההפרדה הזאת, גם להם וגם לי, אבל אנחנו כל פעם מחדש מנסים לעשות את זה. לפעמים אנחנו עושים את זה יותר טוב, לפעמים פחות טוב, אבל אני חושב שזה חלק מהתפקיד שלי. כן. אמרת שאתה צריך לפעמים להסתכל מהצד. אתה קפטן בדרך כלל, אתה אמור להכתיר במוטיבציה, אבל קורה שהם באים לספסל, אתה אומר להם, אל תעשו ככה, תעשו אחרת, מה שאתם עושים זה לא טוב, בואו תנסו לעשות כך וכך, או שאתה הולך בקווים יותר כלליים. בגדול, הם יודעים טוב מאוד מה הם רוצים לעשות על המשחק, זה דברים שאנחנו עובדים עליהם כל השבוע ביחד עם המאמן שלהם, נועם בר. הם מכירים את השחקנים טוב מאוד, כי הם כל שבוע משחקים מולם בטור, ככה שההכנה פחות או יותר מתכווננת עוד לפני המשחק. לפעמים אני צריך, לפעמים להיות קפטן טוב זה להגיד פחות, דרך אגב, כאילו לפעמים צריך פשוט לתת להם לזרום ולפעמים צריך טיפה להתערב. לפעמים זה עוזר, לפעמים זה לא עוזר, אי אפשר לדעת. הכוונות שלי תמיד טובות שאני לספסל איתם, ואני חושב ש... שוב, יש להם הרבה דברים בינם לבין עצמם שהם מדברים ועושים על המגרש ועל הספסל כדי לדחוף אחד את השני. אני שם כדי להיות קצת חלק מזה. יש לנו גם את המעגל היותר גדול שזה הספסל שלנו, וזה גם צוות מקצועי, צוות רפואי, אנשים טובים שבאים לדחוף אותנו. והמעגל השלישי הגדול זה הקהל שמסביב. וכל המעגלים האלה, שזה הם, אני והספסל והקהל ביחד, שלושה מעגלים של כוח. אנחנו צריכים אחד משדר לשני וננסה לעזור לשני. עוד שאלות? להחזיק את ספורט.
תודה רבה. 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 תודה